מגזין מספר 9 יוצא לדרך, והפעם בחרנו לפתוח בכתבה על ענף של איש אחד, רפי והמסעית. עד לפני מספר שנים היו מספר מסעיות בן חרוד, שחלקן היו קשורות לענפים מסוימים כגון הלול או הפלחין, וכן הטיולית. כאשר סיים רפי את עבודתו בקואופרטיב, הוא חזר למשק ועבד כנהג על המסעיות הקיימות. בשלב מסוים הגה את הרעיון להפוך את התובלה לענף רווחי, על ידי הובלה גם לטובת קיבוצים אחרים. המסעיות הקיימות הוחלפו במסעית גדולה יותר עם נגרר, שמסוגלת לענות על הצרכים של הענפים השונים. כיום רפי הוא ענף לכל דבר. אליו מופנות הדרישות, והוא מבצע את תכנון העבודה, הכולל לתובלה לענפים, נסיעות לטובת משקים אחרים, והזמנת מסעית מן הקואופרטיב לעזרה במידת הצורך. השעה 5 לפנות בוקר, ואיתן מצטרף אל רפי לנסיעה לאזור המרכז, על מנת לראות כיצד מתנהל יום אחד מרבים בחייו של נהג. רפי אומר שזה בובה של אוטו. עוד מעט הוא יעצור לבדוק את קשירת המסע. הרגלים שרוכשים עם הזמן. את הזריחה נפגוש בהמשך הנסיעה ליד מחנה 80. איתן אומר שכדאי לצלם כדי שיאמינו לנו, ודרך המראה זה יהיה צילום משהו. יש לי את זה, בזמן הנסיעה, כל מיני אבקים קטנים שמעצבנים אותי, אז עם המגלר הזה אני מנקה. חוץ זה שהוא זוכה לדי הרבה ניקיונות גדולים גם, וריסוסים בספרי וכל מיני... תראה, בסך הכל זה אוטו 86, לפחות בקבינה הוא נראה די בסדר, לא? יש לך יחס, אומרים תמיד שיש לנהגים יחס לאוטו כמו לאישה, כמו לזה. בוא נגיד, לא הייתי לוקח אותו למיטה בלילה, לפחות בגלל הריח של הדלק, אבל כן, לא כמו אישה, אבל יש יחס, אני אוהב את האוטו הזה. אנו נמצאים בנתיבי איילון, בדרכנו ליפו לנקודת הפריקה הראשונה להיום. בשלב זה, רפי שולף את המפה. רפי אמנם נהג ותיק, אך גם לנהג ותיק יש מקומות לא מוכרים, וליתר ביטחון מסתכלים במפה. אחד השיקולים המרכזיים בתכנון העבודה הוא השיקול הכלכלי. על מנת לחסוך כסף, מנסה רפי לשלב את ההובלות לענפים בהובלות סחורה של קיבוצים אחרים אשר יחסו את עלות ההובלה. במקרה זה, רפי מוביל סחורה של ניר דוד. הובלה זו תכסה את עלות הנסיעה חזרה, בה יעמיס רפי ציוד לפלדות ודיקם. להיות נהג זה לא רק ישיבה מאחורי ההגה. צריך גם לראות שהמטען מועמס ונפרע כמו שצריך, לקשור את המטען ולחסות אותו במידת הצורך. רובנו כבר ראינו מדי פעם מסעיות עומדות בצד הדרך עם מטען שהתמוטט, ועכשיו לך תסדר אותו מחדש ללא מלגזה, וכאשר אתה תקוע באמצע ואדי ערה. מסיימים לפרוק, חותמים על תעודות המשלוח, ואפשר לחייך, חצי מן העבודה מאחורינו. בדרך, רפי עוצר לעזור לרכב תקוע. אחוות נהגים. למסעית יש מכל מים, ובמחיר 5 דקות עצירה, אתה יוצא עם הרגשה טובה שעזרת למישהו. ותאמינו לנו שזה לא בגלל המצלמה. גומרים ונוסעים.
בשעה טובה גמרנו את הפריקה ששילמה לנו את הנסיעה, אז עכשיו אנחנו נוסעים להמיס פחים בראשון, באזור התעשייה ראשון. אזור התעשייה ראשון שנמצא בעצם בחולון, במקום שנקרא פרטל, פחים לפלדות. אחרי זה ניסע לאור יהודה, מקום שנקרא שרון סחר, ונעמיס שם משטחים ריקים עבור דיקם. ואחרי זה נחצה עוד פעם לכיוון תל אביב, ובדרך השלום, ליד הקריה, יש שם חברה שנקראת הבונה. ניקח שם חמישה דודי מים חמים לבניין. וזהו. ברטל הוא מפעל שקשור כבר הרבה שנים לפלדות. פלדות מזמינה ממנו פחים ופרופילים, ומבצעת עבורו עבודות חיתוך בפלזמה ושיבוב על פי הזמנה. מה זה זריזות? עוד לא הספקתי להגיע, כבר מכינים את התעודה. מי זה החברה הזאת? ברטל, ברטל. הם מכירים את פלדות? פה אני מרגיש פה בבית. אני יכול לעשות ולהזמין אותך ו... אבל אין לנו זמן, מה? שמה, למה אתה מחכה? אנחנו מחכים עכשיו לזה, שיגיע עוד איזה פח שטוליק הזמין עכשיו, הבוקר. שרון סחר היא חברה שקשורה לדיקם. פה יעמיסו נייר ומשטחים. רפי לא סתם בורר את המשטחים. יותר מאוחר במשק הם יעברו ביקורות של נירלה, אז כדאי שהם יראו טוב. הקטעים האלה זו כנראה גם הסיבה שלמרות השנים מאחורי ההגה, לרפי אין ממש כרס של נהג. זוהי גם ההזדמנות לכל מי שתמיד רצה ללמוד איך עושים בלוק נהגים. נקודת המסע האחרונה להיום. מעמיסים דודי מים חמים לבניין. השעה 12 בצהריים, ואנו לאחר 7 שעות מתחילים לנוע צפונה. נותנים כבוד לדור הישן, ואנו בנתיבי איילון בדרך צפונה. לרפי יש גם פן אחר. בהזדמנות זו, שהוא מלווה במצלמה, נעצרנו בחוף געש לרחף בעזרת מצנח רחיפה. חוף געש הוא אתר רחיפה ידוע, ושם גם מועברים קורסים מסודרים.
מערבית עם רכיב דרומי. בדרך כלל, בתנאים כאלה, אני לא אהיה פחות משעה או שעה וחצי באוויר. אבל התחשבתי בך היום, אז עשיתי את הכמה דקות האלה. עכשיו אנו באמת בדרך לעמק, ואיתן כבר רואה את האור בקצה המנהרה. בסוף כל יום לחזור ולרדת את הירידה הזאת, אפילו אם היה לך יום נחס, אתה רואה את המראה הזה. הגענו הביתה, השעה 3:30, מתחילים לפרוק. כזכור, יצאנו ב-5 לפנות בוקר. רפי עוד ייסע אחר כך לשדה לבצע הובלה אחת של חבילות קש למשק. ולא נשכח שיש גם את הבדיקה של נירלה. ניסינו להראות יום בחייו של נהג, שגרתי יותר, שגרתי פחות, יום אחד מני רבים. חשבנו שסיכום של רפי לכתבה יהיה הסיכום העולם ביותר. סיכום עם נימה אישית. אז זהו, רפי, גמרנו יום עבודה קשה, ארוך. מה מריץ אותך? טוב, תראה, אני אוהב לעבוד לבד, אני לא אוהב לעבוד עם בוסים על הראש. והעבודה הזאת היא רווחית והיא מכניסה יפה גם במה שהיא חוסכת וגם במה שאני מכניס מעבודות חוץ. אז אם גם אני נהנה וגם המשק נהנה, אז מה טוב? הכל טוב.